ברציפות. אני מתאר לעצמי שלא ציפיתם לפגוש אותי כאן כל כך מהר, אבל הנה אתם כאן. מועצת השבט הקודמת עשתה אתכם לא מוכנים, ואת חלקכם אפילו מאוד מופתעים. גיא, התבוננתי בך בסוף מועצת השבט הקודמת, נראית לי מאוד מופתע, אפילו בשוק. כן, היה שוק. תדבר שמה שאתה חושב שאתה יודע, זה לא בכך מה שאתה יודע. דברים פה קוראים מתחת לפני שטח, ובאמת אתה מגיע לפה.